אם יש משהו ללמוד מהם, זה להיות אחים. הם היו אחים, כל מי שאתה רואה פה. ולא צריך רק כשסביב מלחמות. זה בית החיים. למה? כי אם יוצאים מכאן ולא לוקחים את זה לחיים, לשנות אותם, לעשות משהו גדול, לעשות משהו טוב, אז מה עשינו? אז עלינו להר. לא, לקחת אותם איתנו זה לקחת את הערכים שלהם, לקחת את הרעות שהם חוו, לקחת את האהבה שהייתה ביניהם, לקחת את אהבת הארץ, את הכבוד של המפקד לחיילים שלו, את הכיבוד אדם באשר הוא, בין אם הוא דרוזי שנלחם איתך, בין אם הוא איש שמאל או איש ימין, בין הוא עם כיפה או בלי כיפה. את זה אנחנו צריכים לצאת מהר הרצל, ושכל אחד ישאל את עצמו, מה אני עושה כדי לקדם את הטוב הזה שהם הנחלו לנו? את אומרת שזה יום של חשבון נפש. חד וחלק. בעיניי, אם רק באנו להר והלכנו הביתה ובכינו, אז בסדר. אז עברנו, אז עוד יום. אבל אם אנחנו ניקח את היום הזה, ונגיד היום ראיתי בהר בנות שהגיעו מחול. אני מסתכלת עליהן והן מנסות להתחבר אלינו, לכאב. זה מרומם את רוחי. אני הולכת ורושמת לי עוד נקודת זכות לעם ישראל. להסתכל, יש היום כל כך טוב לראות בהר הזה. לא רק רואים את המתים. היום בהר אתה רואה עם שלם עוטף אותנו. הייתי קוראת לזה משפחה. היום אנחנו משפחת שכול אחת גדולה. כי אין פה מישהו שלא חווה איתנו ולא מזדהה איתנו. ובעזרת השם, אנחנו נהפוך את המשפט הזה למשפחת חיים של כבוד בינינו.